יפה. בעזרת השם, היום אנחנו נמשיך את הדיון שלנו על סוגיית דדי בהמה שמשתפלים לעולם הבריאה והמשמעויות שלהם, הן בכוח שהם מעניקים לקליפות, הן בעליית הבירורים, והן בעבודת השם שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו. ניגע בזה בקריאה של רב אייזיק חובר בפתחי שערים, ראינו את הרב קוק בשבוע שעבר, וניגע גם בליקוטי מוהר"ן בעזרת השם. אם יישאר לנו זמן, ניגע גם כן במשמעות של הבינה של ארי חנפין שירדה לגרון, ומדוע זה נוצר ככה, ומדוע זה רק בארי חנפין ולא ביתר הפרצופים. נקרא קטע מעטל אורות, ואולי גם ננסה להגיע למשמעויות שלו. יש איזה שהם שאלות עד כאן לפני שאני מתחיל את השיעור, בהקשר למה שדיברנו בפעם שעברה? אם לא, אז אני פשוט אתחיל בקריאה, ותוך כדי אנחנו נראה מה שעולה. אז רק שנייה אחת. אני אשתף את המסך. אתם רואים את המסך? כן. טוב. אז אנחנו ניגע בעניין הזה, ומי שמתקשה במונחים, שבאמת ישאל, אני לא יודע מי היה בשיעור הקודם, מה בדיוק אתם זוכרים, אנחנו ניגע בזה בקצרה, כי אנחנו רוצים בעיקר לגעת במשמעויות היום. אז אנחנו בהתחלה נקרא ואני אסביר תוך כדי, ותשסעו אותי, תפריעו לי ברגע שאתם לא מבינים משהו. מקור אחד, שער מאמרי רשב"י, פרשת ויחי. עוד צריך שתדע כי מקום יניקת הקליפות מן המלכות דקדושה, הוא כמו שנתבהר אצלנו במקום אחר. כי יש אל המלכות בחינת שדיים למטה, במקום הרחם שלה, על דרך דדי בהמה. ובבחינה זו נקראת המלכות, ובבחינה זו נקראת המלכות בהמה. כמו שאמר כתוב, אדם ובהמה תושיע השם. ומן המקום, מקום הדדים ההם יונקים שפעם כל הקליפות. זה מקור מאוד מאוד חריף, שהארי מתאר את דדי הבהמה כמשהו שהוא אלוקי, הוא יורד למטה לתוך עולם של הבריאה, מהצילות, מעין איזה פרצה בתוך הפרסה, בתוך הגדר שמפריד בין האלוקות לבריאה, ליצירה. ובתוך המפריד הזה, ברקי הזה שיש, יש איזה מין פתח שבו הקליפות יכולות לינק. והמקום הזה, היות שהוא נמוך, הוא נקרא מקום בהמי. הדדים של הבהמה שנמצאים במקום הרחם. בשונה מדדי אדם, שכתוב בגמרא שניתנו במקום בינה, במקום הלב, במקום הלב המבין, המניק והמעניק. אז אצל בהמה זה לא עובד ככה. זה לא מה שראינו בפעם הקודמת. פעם הקודמת ראינו שיש תפקוד אחר לדדי הבהמה, וזה לא היה בשביל הקליפות, אלא בשביל הבירורים. בוא נקרא את מקור 2. בשאר ההקדמות, אומר הארי, נשארו אתה בית פרקין, והם פרק תחתון דנצח דעתיק, ופרק תחתון דהוד דעתיק. אם נתרגם את זה לשפה מבשרי חזה אלוקה, כף הרגל הימנית, כלומר של הנצח, של העתיק יומין, הפרצוף הנשגב ביותר, שהוא קרוץ ממלכותו של האדם קדמון, של עולם הנצח, עולם השכר, עולמות האוזן חותם פה, משם, מהמקום הזה, מהמלכות של האדם קדמון, ירד למטה, כפי שראינו בסוד ירידת המלכות, איזושהי הערה, והערה הזאת נקראת עתיק יומין, והחלק הנמוך של רגל ימין של עתיק יומין, ורגל שמאל של עתיק יומין, כפות הרגליים החשופות שלו לא התלבשו, לא התעטפו בהגנה הזאת של פרצופים הבאים, אריך, הבא, אימה וזור, והם יורדים למטה. אז אני חוזר וקורא שוב, נשארו את הבית פרקין, שתי כפות הרגליים, והם פרצוף תחתון, פרק תחתון, סליחה, דנצח דעתיק, ופרק תחתון דהוד דעתיק, ואלו נתחברו יחד במלכות דעתיק, ושם נתלבשו ונעשו מהם שני דדים אל בחינת המלכות דארי חנפין, בשני צדדיה. מלכות של ארי חנפין זה החלק הנמוך ביותר בפרצוף ארי חנפין, שבעצם יושב, רובץ על קרקע הצילות, בתוך המבנה הזה שנקרא מלכות של ארי חנפין, יש כבר את המלכות של העתיק יומין. אבל לתוכה מתכנסים עכשיו
אותם הערות שדיברנו, הכפות רגליים האלה עולים וחזרה ומתלבשים בתוך אותה מלכות אריך, שמכילה עכשיו עוצמה אדירה, אנרגיה אדירה, אורות גדולים מאוד, הן של המלכות של עתיק שנמצאת בתוכה, הן של כף רגל ימין, כף רגל שמאל, כלומר ההוד והנצח, הפרקים התחתונים שלהם, וכל הדבר הזה בולט כלפי חוץ. והם כהן דמיון שני דדי הבהמה שהם למטה, ולא למעלה כמו דדי האישה. ותועל הדדים אלו הוא שהם היו מניקים אז שפע אל הזין כלים, שהם זין מלכי אדום שמתו, כנזכר ליל, וירדו לעולם הבריאה, וביותם שם הם יונקים משני דדים אלו החיות הצריך להם בהכרח ולא יותר, רק בצמצום להחיות עצמם בלבד. מה אנחנו רואים במקור הזה? שבוע שעבר דיברנו על זה שעתיק יומין הוא פרצוף מאוד גדול ונשגב, הראש שלו, הגימל ראשים, ראשה דלא ידע ולא התיידע, איננו מולבש, איננו עטוף באריך אנפין, ולכן אין לנו גישה אליו, כי אין לנו בעצם את הלבוש, שהוא הכלי, שהוא המתווך להבין את מה שקורה. וברגע שכאילו האור לא מולבש, אז הוא בלתי נתפס, הוא לא ידע ולא התיידע. הראש, אם כן, של עתיק יומין לא עטוף בבגדים, אבל הסתבר לנו שהרגליים של עתיק יומין גם הם, כל הרגל ימין ורגל שמאל התלבשו בתוך כל גופו של אריך אנפין, אבל בצבץ החוצה אותם פרקים תתאים. עכשיו במקור הזה אנחנו רואים שזה היה רק בהתחלה, לאחר שהם היו ערומים ללא לבוש בתוך עולם הבריאה, כמו שני פרוז'קטורים כאלה, כי בבחינת שני אורות חשופים, עליהם דיבר הרב קוק כשהוא דיבר את בקשת העצמות הפראית האלילית, על הרגע הזה שבו הם היו חשופים, אנחנו פתאום לומדים מכאן ומקומות אחרים בארי, שבעצם הם לא נשארו כך חשופים. אמנם לא היה להם מקום להתלבש, אז הם נכנסו אל תוך מקום אחר שכבר היה תפוס. לחלק התחתון והנמוך ביותר בפרצוף אריך אנפין, שזאת המלכות, כמו הקומה הראשונה, לשם הם נכנסו, וכשהם נכנסו לשם, אז מלבד המלכות של עתיק יומין שנמצאת שם, יש עכשיו גם את שני הפרקים הללו, והם בולטים החוצה, בסוג של לבוש, לבוש של המלכות של אריך, והם בולטים החוצה עדיין לכיוון עולם הבריאה, למטה אל עולם הבריאה, כלומר, זה לא יורד עד ללמטה ממש, אבל הם מעין בליטות כאלה, כמו הדדים שבולטים מהפרוכת בבית המקדש כשני דדים, אז הבדים האלה הם גם כן נמצאים כביכול בתקרת ובראש הבריאה, ומשם יונקים לא הקליפות, אלא זין מלכי אדום שמתו. שני הבדלים, אם כן, אני מסכם בין המקור הראשון שראינו למקור השני. המקור הראשון דיבר על יניקת הקליפות מאותם בחינת דדי בהמה. במקור הקודם גם ראינו בשבוע שעבר שהפרקים האלה הם חשופים ללא לבוש, כך קראנו במפורש באוצרות חיים, וכאן אנחנו רואים במקור השני שקודם כל הם כן מולבשים, הם רק בולטים החוצה בגלל גודש המקום במלכות של אריך, הם גולשים כלפי מטה אל עולם הבריאה, ומשם לא יונקים הקליפות אלא יונקים ממלכי אדום. הם צריכים להתברר, הם צריכים לעלות ולקבל כוח. אז קודם כל, נציג את השמועות השונות שיש לנו כאן, בעניינים האלה של דדי בהמה. לפני שאני אנסה... הרב גילי, רק אם אתה עוצר לנשום, שלחת לנו בוואטסאפ את הדף מקורות של שבוע שעבר, שוב פעם, ולא את הדף שאתה קורא ממנו עכשיו. באמת? אז טוב מאוד, שנייה. אני אעשה את זה, זה חשוב. שנייה אחת. עכשיו, אני צריך בעצם כנראה לסגור את הקובץ כדי שאני אוכל לשלוח אותו. אז אולי אופיר תמלא את הזמן שלנו, אם אתה יכול. או מי שרוצה בכמה מחשבות על עניין של דדי בהמה. כי זה ייקח לי איזה דקה לתקן את הטעות הזאת. שנייה אחת.
האם קיבלתם את הקובץ? כן, קיבלנו, תודה רבה. בשמחה, תודה לך. אוקיי, אני פותח את זה שוב ועושה שיתוף מסך. אוקיי, אתם איתי? אתם רואים את השיתוף מסך? יופי. לפני שניכנס למשמעויות, אני רוצה לגעת בדבר דומה. מה זה בכלל הקונספט הזה המוזר של דדי בהמה? אספתי בערך שלוש או ארבע מקורות של פרשנים שממש אומרים שזה דבר חריג. הציור הזה, אנחנו תמיד רגילים מבשרי חזה אלוקה, צלם אלוקים עשה את האדם. כל המבנה של הפרצופים, של ההתלבשויות, של האורות והקרנות, זה דמות של עיניים, אוזניים, חותם, פה, צד ימין, צד שמאל. גימטריה של איש, אמצע, ימין, שמאל, זה איש, זה אדם? מה זה פתאום דדי בהמה שהם נוספים פה למערכת, ולא זו בלבד אלא הם נוספים כאיזה מין תותבת על גבי דמות אלוקית, אצילית. אז לשונות של הפרשנים מאוד מתחבטים בדבר הזה, יש כל מיני כיוונים איך להסביר. אבל אני חושב שהיות שמדובר כאן על קודם כל מעין דברים שמחיים את החיות הנצריך להם בהכרח ולא יותר, כפי שקראנו במקור 2. זה מאוד מזכיר את מה שראינו ברפח הניצוצין של האור שירדו להחיות את הכלים. מה הייתה מטרת הניצוצות אור האלה, הרפח ניצוצין שהתפזרו? הרי הכלים נשברו ונפלו למטה מעולם האצילות. האורות עלו והתכנסו בעיבור בתוך כיפול הרגליים האלה שדיברנו עליהם, שוב בעולם האצילות. אבל ניצוצות של הערה, חלקי נשמה, נמוכים ביותר, הנפש דנפש, מבחינת הבלה דגרמי, ירדו אל תוך הקבר, אל תוך מקום המוות והפירוד, והחיו שם את הכלים. למה? כדי להיות שגרירי הערה, להקיץ אותם בבוא הימים, שיהיה להם את היכולת לשוב, מעין מה שנאמר עצם הלוז, שהיא אמנם נמצאת באדם שהוא מת, היא לא מתפקדת כלום, אבל יש לה את היכולת להתחדש. או בבחינת הכותל המערבי שממנו יקום בית המקדש כולו, כפי שאמרנו, כי מעולם לא פסקה ממנו השכינה, לא עזבה אותו השכינה. גם המתים הללו, המלאכים שמתו, שברי הכלים, לא פסקו אותם ניצוצות, ריש פי חט, 288 ניצוצות של הערה. עכשיו אנחנו רואים שיש עוד הקרנה מלמעלה, בבחינת דדי בהמה, שהם גם כן נותנים חיות, וכנראה הם מתחילים להפעיל את אותם רפח ניצוצים, לעלות ולינק ולהתחבר אל האור, ולהגיד הנה הגיע זמן הנדידה, כמו הציפורים הנודדות שפתאום חוזרות אל קינן. הרעיון הזה לחזור ולהתעורר, הוא נוצר על ידי הקרנת האור של דדי הבהמה, שנקראים כן על שם מלכי אדום, שהם בסוד בהמה, אדם ובהמה תושיע השם. שם בן שנשבר בן 52 בגימטריה בהמה, והשם מה ממה 45 יצא מן המצח ומתחבר איתו, הוא בגימטריה אדם, 45 בגימטריה אדם. אז דדי אדם ודדי בהמה זה בעצם שלבים שונים בתהליך העלייה של אותם רפח ניצוצים, אותם שברי כלים. איך כל זה קשור למלכי אדום שנשברו? דיברנו על מלכי ישראל ומלכי אדום בשיעורים של השבירה. תראו מה שמצאתי, באמת בזכות חבר שהעיר לי את הרעיון הזה, לא מצאתי את זה בספרי הקבלה. במקור 2. אני קורא רק את המודגש מפאת קוצר הזמן, תקראו את זה בזמנכם לבד. זיל גבי אלעד יעקב ויקים נכון, שנאמר אבי יתומים ודיין אלמנות, יבוא ויעמוד להם, רומוס ורומולוס מתה אימם, נזדמנה הזאבה והניקתן, ועמדו ובנו שני צריפים גדולים ברומי. יתום אתה היית עוזר. היו שני יתומים, רמוס ורומולוס קוראים להם, שהם בעצם כמו קין והבל שלנו. רומולוס רצח את אח שלו, רמוס, נקרא במדרש רומוס,
הוא רצח אותו רומילוס ובנה את הכרך של רומא. זאת האגדה הידועה, כולכם בוודאי מכירים את הפסל הזה של שני תינוקות שיונקים מעטינים של זאבה. והכוח הזה של הזאב, של המלחמה, של הדם, בבחינת להבדיל בנימין, זאב יטרף בבוקר יאכל עד ולערב יחולק שלל, הדבר הזה הוא בעצם עומד בבסיס המיתוס של ייסודה של רומי. רומי היא אדום, שינקה את כוחה מתוך הזאב. ורומולוס, כמו אח שלו, רמוס, ינק מאותה זאבה, אבל בשלב מסוים, בעקבות ויכוח על החומות של רומא שנבנות, הוא רצח אותו, וכך לא זו בלבד שהוא אדם זאב, אלא הוא גם רוצח, והוא אבי אותם שושלת אדום. גם מקור 3, תלמוד ירושלמי, יום שהעמיד ירובעם שני עגלי זהב, באו רומוס ורומולוס, ובנו שני צריפים ברומי. ובספר הערוך מגדיל ואומר שארמילוס הוא רומולוס, תרגום ורוח שפתיו ימית רשע, ארמילוס ראשי המלך ראשון של רומי, רומולוס שמו, עיין ערך רמוס, והוא גם מי שנקרא ארם בתנך. כלומר, ארמילוס הוא רומולוס, הוא המלך האחרון שיקום לשושלת רומא ויהרוג את משיח בן יוסף, עד שיבוא משיח בן דוד וישקם את הכל. יש לנו איזה מעין מאבק איתני בבחינת יעקב ועשיו, כאשר אותו עשיו, מלך אדום, ינק מדדי בהמה. ובמקורות מסוימים הם מכנים את זה אצלנו לא זאבה, אלא כלב, כידוע כלב בגימטריה 52, בדיוק כמו השם בן, כמו בהמה. בהמה, כלב, בן, כולם שייכים למלכי אדום שנשברו. רק מה שאנחנו יכולים לראות, שמצד אחד מדובר פה על קליפות, דובר פה על מקום של יניקת הקליפות, מקבלים מערה אלוקית, הם לא חיים מכלום, חיים מערה אלוקית שמשתפלת אליהם מעולם האצילות למטה בבחינת דדי בהמה, אבל סופם להתקן, סוף מלכי אדום להפוך למלכי אדם, ובסופו של דבר יעקב ועשיו גם הם יתחברו להיות אחד בבחינת כל הגויים שיקירו וידעו כי השם הוא המלך וכן הלאה. אז התהליך הזה של יניקת הקליפות, אוי נלקת מלכי אדום, והרעיון שהם יונקים מדדי בהמה, נדמה, בזהירות רבה אני אומר, שאפשר לנסות ולקשר אותו ליניקת רומא מדדי הזאבה. זו הצעה שאני רק ביומיים האחרונים יושב וחוקך וחושב אותה, אני אומר את זה בזהירות, מתוך ניסיון של מחקר עתידי שצריך לעשות בדבר הזה. אם יש לכם משהו להוסיף או לחלוק על זה, אני אשמח. אבל זה בעיניי נראה מאוד מאוד מעניין ההשוואה הזאת. כן, קודם כל זה השוואה מעניינת, אם כי לא זהה. עדיין מטרידה אותי השאלה ששאלת שבוע שעבר, שלכאורה זה האור הכי גבוה שיש. למה כשהוא יורד, בסדר, נכון שהוא מחד הקליפות, אבל למה זה לובש צורה כל כך פראית? הרף החניצוצין לא היה נשמע כמו משהו פראי, ומשהו שיוצא ממנו כוחות של תוהו שמחריבים את העולם. זה היה נשמע הפוך, איזו חיות אלוקית עמוקה, פנימית, שמסתדר, נותנת איזה משמעות ותוכן בכל העולם של הקליפות. אני חושב שאנחנו ניגע בקרוב בתורה של פתחי שערים, שזה בדיוק מה שהוא אומר, בסוד סופן נעוץ בתחילתה. כמו שהרישא דלא ידע ולא התיידע, הוא לא מולבש, אז גם הרגליים. כי בעצם הסוף של עתיק יומין, שהוא בעצם התהליכים של הבחירה והפירוד והרע, הוא לא שונה מהתכלית שהיא גילוי הייחוד והדבקות במעציל. כל מה שנדמה לנו כקליפה, כרע, כשלילה, כבהמה לעומת אדם, הוא רק תהליך אם אנחנו יודעים לחבר אותו ולכנס אותו למקום של עיבור באצילות. הרי כל רעיון הזה של היניקה מדדי בהמה היא תהליך שבו אתה אמור להתעלות ולהתעבר בתוך העולם האצילי, ואז לינק מדדי אדם. אז כשאתה עושה את זה כתהליך, אז גם הרע משמש כטוב, גם הפירוד משמש כחיבור. ולכן זה נשמע לנו אמנם זר ופראי, אבל כשמכוונים אותו לקדושה, לפחות לפי התורה הזאת של רבי איזיק חובר, שצריך לעיין עד כמה היא עולמת את פרשנותו של הרב קוק, ואת מה שנראה להלן ברבי נחמן, אבל זה בכל מקרה כן מסביר לנו את זה שסופה נעוץ בתחילתן. שכל מה שנדמה, ואי אפשר שזה לא היה כך. אי אפשר שלא היה איזה גילוי עצמותי
של העתיק יומין בתוככי הבריאה כמות שהוא, גם בתוך עולם הבהמה, בעולם השברים. כי זה לא מערכת נפרדת, בסופו של דבר זה הכל אחד. גם הרע משמש כמשכן אל הטוב. בסדר? יש בהדיה אצל הרב, סליחה, יצוג בלחש, יש בהדיה אצל הרב קוק אזכור של דודי בהמה? בתהליך כן, הזה שלי נקרא? הבאנו את המקור הזה, וגם בשיעור הקודם, ראש שבר? כן, כן, כן. הוא אומר שזה הבקשה של ה... אני תכף אגיד לך איפה זה אצלנו, הבאתי את זה גם בדף מקורות, אם תפתח אותו על המחשב שלך, זה נמצא במקור מספר, רק שנייה, 8. חפץ ההשגה של עצמות השם. בשבוע שעבר, זה גם השבוע הבאתי את זה. גם השבוע, מקור 8, בשיעור מספר 44 של היום. אם תדפדף קצת למטה, תראה את הרב קוק הזה. בסדר, להמשיך או שאתה רוצה לשאול על זה משהו, דן? לא, כן, לא, לא הייתה קליטה בזה. לא הייתה שבוע שעבר קליטה בהר הגבוה, אז לא התחיל להתחבר. אצל מי לא הייתה קליטה? אצלי זה היה בעיה? לא, אצלי אני בחייך, אני הייתי בסיני. טוב, בסדר גמור. כן, תודה. אז אני ברשותכם ממשיך אל המקור הבא. תמשיכו, כן. כן. אנחנו נמצאים עכשיו, אני רוצה לקרוא את, את רב אייזיק חובר. כן, אולי לפני רב אייזיק חובר, רק את מה שנאמר פה בעל פה, נקרא את זה בתוך המגיד, שהוא תמציתי וברור, כמדומני שלא קראנו אותו. הסוד מה שכתוב בכתבים, כי רגלי עתיק הם יוצאים מתחת עולם הבריאה, כמו דדי בהמה, להינק מהם כל הפרצופים בעלותם, שעה שהם עולים, כי יש דדי אדם ודדי בהמה, כי דדים הם סוד ההשפעה. כמו שהדד משפיע על התינוק היונק, ודדי האדם הוא סוד ההשפעה שאחר התיקון, כי אדם גימטרי אמה, שהוא עולם התיקון. דדי בהמה הם בסוד השפעה שקודם התיקון, בעת השבירה, כי כן בהמה גימטריה בן, שהוא סוד השבירה, וגם שבעת עליית הפרצופים בעת השבירה למעלה, יונקים מדדי בהמה ודאי למבין. אז כבר במגיד אנחנו מתחילים, אופיר, לגבי שאלתך, לראות שזה לא מדובר על דבר גס ובהמי וקליפתי, אלא זה מעין תהליך של עלייה, אתה הופך מבהמה לאדם. ועכשיו אנחנו נגיע לפתחי שערים, שהוא יוביל אותנו... באמת לאיזשהו הסתכלות עומק ברוח הגרעה. אבל גילה, היסוד הזה של דדי בהמה, ראינו הרבה סינדרומים שקורים בצמצום הראשון של התיק, ואחר כך אנחנו פוגשים אותם גם בווריאציה כזאת או אחרת בעולם האצילות, כמו למשל מיתת המלאכים. זה גם משהו שיחזור אצלנו גם באצילות? שמועות שהן לא שמועות של אדם קדמון, תראו, זה גם יחזור? דדי בהמה נמצאים בכל עולם ועולם, בסוד ירידה כלפי מטה, כמו שראינו את ירידת המלכות של עתיק יומין, של אדם קדמון להיות ראש בבריאה, אז גם הדדים האלה תמיד נמצאים, אבל לא נחזור וניפגש עם זה, זה מושג מאוד חריג ונדיר. רק אומר הארי שתדע לך שזה כך בכל עולם ועולם, אבל זה לא מושג שחוזרים אליו. זה כתוב בעדיה שזה ככה בכל מקום? כן, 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 זה כתוב. אני אוכל לחפש לך את זה. זה במפורט, למה אתה שואל אבל? היית מעדיף שזה יהיה רק במקום אחד? לא, מצד המשמעות של זה, אם זה משהו שהוא הולך רק מהכי גבוה עד להכי נמוך, משהו אחד, אם זה משהו שהוא חוזר בכל מערכת, אז תן לזה משמעויות, ברבדי, גם ברבד הנפש, גם ברבד הרוח, גם ברבד הנשמה. כן. שאלה טובה, אתה עכשיו מאיר משהו שהוא... בכותרת של היחידה הזאת כתבתי ככה, המשך עניין דדי בהמה, זמני, קבוע, ברורים או קליפות, גלויים או מולבשים, אותם דדים. ובאמת יש מקורות ושמועות שונות בערי לגבי זה, כאשר הדבר הבולט והחריג ביותר זה האם מדובר על משהו שהוא יניקת הקליפות בלילה, עם אותם שני ציפורים שכתוב בזוהר, שהם המוחים של לעד הקליפה שבאים ויונקים מדדי הבהמה,
או שמדובר במשהו שהוא בתהליך של עליית הבירורים, דבר חיובי. אותו דבר גם ראינו, האם זה דבר זמני או קבוע, יש בזה מחלוקת גדולה בין פרשני הארי ברוח הרשש, שיש מקום שרב חיים ויטל כותב, שייתכן שכל העניין של הגילוי של דדי בהמה היה רק בתחילת התיקון, אבל אחרי זה הם עלו למעלה ונסגרו. לפי זה זה לא עולה בקנה אחד, עם מה שאמרתי לך קודם, שזה נמצא בכל עולם ועולם, אבל באמת זה שמועות שונות בארי. איך ליישב ביניהם אני לא יודע, אבל יש מקום שרב חיים ויטל בעצמו מסתייג ומסתפק, ואומר, זה כנראה היה רק בהתחלה. והוא מניח את זה גם מתוך, השמן ססון אומר דבר פשוט, לא יכול להיות שיהיה איזה שיפול שיוצא החוצה, כמו בסוד סרח העודף. כי הרי אנחנו יודעים, ממקורות אחרים בארי, שכל הפרצופים נגמרים בקו אחד בתחתית עולם האצילות. רק בגובה יש הבדלים של גובה, התיק הוא הכי גבוה, אריך נמוך יותר, הבביעים הנמוכים וכן הלאה. אבל כולם עומדים על קרקע האצילות. איך זה יכול להיות שפתאום אתה מדבר על איזה מין בקיעה החוצה? אומר רב חיים ויטל, נראה לי שזה רק היה בעולם התיקון, כדי לתת כוח לבירורים לעלות, אבל אחרי שהם קיבלו את הכוח הזה, אז נסגרו דדי הבהמה. ואז שואלים פרשנים אחרים, אבל הרי הבירורים עדיין לא נגמרו. יכול להיות שאם הבירורים היו נגמרים, והכל היה מתוקן, אז הדדי בהמה היו חוזרים להתכנס לתוך הרחם. אבל אנחנו יודעים שהרי בגלל חטא אדם הראשון ממשיכים לעלות רפח ניצוצים כל דור ודור. ממילא, הם אומרים, עדיין חייב להיות הדדי הבהמה. לכן אני אומר, יש כאן איזו התרוצצות בין שמועות שונות בארי ומשמעויות שונות בארי, ולא נוכל לנסות להיכנס אל כל הדקויות האלה, שזה באמת דורש להיכנס לעובי הקורה ברמה עיונית של אותה סוגיה, שנה שלמה רק ללמוד את הדדי בהמה, כן? אבל אנחנו יודעים, לפחות מציצים ופוגשים את המושגים הללו. וניסיון לגעת בהם בעולם הנפש. איך שאנחנו ניגע בהם, אופיר, אנחנו ניגע בהם בתור משהו שהוא קיים באופן קבוע. ככה בחסידות למדו את זה. אם הארי פעם אחת לימד אותנו מושג, יש לו משמעות. לנצח. וככה אנחנו נעשה. מעניין מה שאתה אומר. הרב די הרבה פעמים אומר אחרת. כן. דיברנו על כל סביב כל ספר רוצות חיים. הוא אומר שזה דברים שהם שייכים רק לאדם קדמון, ואף אחד לא מדבר על זה, אף אחד לא עובד עם זה, אף אחד לא מפרש את זה. ואומנם כן, החסידות השתמשה בסימבולים משם, אבל לא להעתיק ממה שרואים באוצרות חיים, ממה שרואים אחר כך. כן, מסכים. מסכים שככה, שככה דרך עבודה של הרב דיה, אבל אני לא מלמד בדרך הזאת. כלומר, הדרך שאני מביא פה היא מצד אחד מאוד מסורתית, שהיא לומדת את הטקסטים עצמם ללא חלוקה של שמועות ובחינות, אלא כאילו הכל זה דבר אחד, עם הסתירות ועם הקשיים, ניסיון ליישב אותם, וזה בהיבט אחד, שזה מסורתי, ובית מסורתי במובן זה שזה קריאה חסידית בדרך כלל. והקריאה החסידית, כמו שאתה אומר, הדגשת יפה, היא לוקחת את הרעיונות שהשתמשו בהם ועובדת איתם בנפש, בלי ניסיון ליצור איזשהו רצף אחיד לאורך כל הקומה. למעט חריגים שכן עשו את זה. אבל במרבית הכתבים החסידים, שפחות בעיניי, בגישה שלי, אין להם אח ורע ביכולת של ההבנה מה זה סמל בכלל, איך עובדים איתו. מבחינתי אז ככה אני עובד, כמובן לא חולק, מה שהרב דיה עושה זה הרבה יותר משוכלל ואני לא ברחי. אבל אני בגישה המסורתית יותר קל לי לעשות את מה שעשו רבים לפניי, בשונה ממה שהרב דיה עושה את זה מתוך הכוח העצמי שלו, היוצר, שהוא יכול באמת ללכת בדרכים כל כך נשגבות, וכל מה שהוא אומר זה אמת לאמיתה. אבל אנחנו לא לומדים ככה פה. וטוב שגם מזה וגם מזה אל תנח ידיך כמובן. שני הדברים משלימים בסופו של דבר. כמובן. אז רוצים ללמוד את הפתחי שערים? שימו לב, אני רוצה שנלמד את הפתחי שערים בהיבט של ההנהגה האלוקית, ברוח בית המדרש של הגאון מווילנה והרב קוק, והפתחי שערים והלשם, שהם בעצם לומדים את תורת הארי במובן ההנהגה וההיסטוריה, כיצד הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, ואחרי כך, אם נזכה, גם נלמד את רבי נחמן, שהוא קורא את זה ברובד הנפש. כל עולם האצילות ואדם קדמון קורס כביכול לתוך נפש האדם, ויש לו משמעויות שמה, ברוח הסמלית הזאת שהרגע סיימנו איתה. אז נתחיל עם הפתחי שערים בדרך ההנהגה האלוקית. והנה, תחילת עליית הבירורים שעלו להיות נתקנים ולעלות למדרגת האצילות, הוצרכו לנק מסוד דדי בהמה, שהם בית פרקין תתאין דנצח עוד יסוד דעתיק יומין שבבריאה.
דנצח הוד הכוונה, לא יסוד. זה טעות חוזרת ותקנו אותה כבר. זה שיגרא דלישנא, אבל בעצם היסוד הוא קצר יותר. שתי הכפות רגליים הם אלה שבולטות, והם דדי הבהמה. רק בהערה מוסגרת, אני אגיד, אין קשר לכאורה בין כפות רגליים לבין דדי בהמה. הרעיון היחיד שכרגע עולה לי, במובן של איזשהו קשר אורגני כזה, הוליסטי, הוא במובן הוויזואלי. כאשר אתה לוקח את שתי הכפות רגליים ומצמיד אותם במקום אחד, במלכות של אריך, אז יש לך מעין עתינים כאלה, כביכול האצבעות הן בסוד העתינים. ואנחנו יודעים שלפי הארי, הציפורניים זה נקבים שיוצא מהם שפע. זה לא משהו שהוא סגור. והוא אומר, בהדיה, אם תסתכלו על הציפורניים שלכם, אתם תראו שיש שם מקום שהבשר מתחבר לציפורן, ושם הפתח הזה הוא מקום של יציאה של אנרגיה, של אור. וממילא אנחנו רואים את זה גם ביוסף, ויפוזו זרועי ידיו, שהוא נעץ את אצבעותיו בקרקע, ויצא משם הזרע שלו. אז יכול להיות שהעניין הזה של דדי בהמה, ויציאת השפע שמשם יונקים העולמות, קשור באיזשהו אופן לבית פרקין תתאין, שני הפרקים הנמוכים של הרגליים של עתיק יומי. זה בהערה מוסגרת. נחזור עכשיו לפתחי שערים. וכן היה בכל הפרצופים, דאצילות, וצריכו להיניקה זאת. כלומר, זה לא רק בארי חנפין שעכשיו דיברנו עליו, זה קורה בכל פרצוף ופרצוף. גם באבא ואמא ובזון, כולם עולים, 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 אחד אחרי השני, עוברים תהליכי עיבור בתוך האצילות, אבל לפני שהם עולים לעולם האצילי, הם יונקים בטרמינל שם את הכוח מהדדי בהם. והכוונה בזה, שכבר בארנו שפרצוף עתיק יומין עניינו לקשר אל הבלתי בעל תכלית, שעל זה היה עומק מחשבה עליונה של רדלה, של רישא דלא ידע ולא התיידע. וכל הכלים שנשברו הוא סוד שיעורי הנבראים והמאורות, כשהם מקולקלים על פי הבחירה שיוכל להגיע הקלקול בהם, וירידתם לבריאה הוא עניין סילוק האצילות והשלמות מהם. בסוד והסתרתי פניי, כשהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, הכל קורס, הכל נופל על הבריאה. מכל מקום השבירה גופה הייתה בשביל התיקון הגמור, שלכן הוא צריכו בחינה תחתונה של עומק המחשבה העליונה, שכוונתו לקשר את המדרגות בשלמותם העליון לירד לבריאה. רצה לומר, ליתן שורש גם בירידתם וקלקולם, שיכולים לעלות ולהתקן. אנחנו בעולם הבריאה כביכול נמצאים בעולם של בחירה חופשית. יש לנו את השבירה, את הקלקול, ואנחנו צריכים לעלות חזרה לאצילות, בכוח הבחירה. אז כל הבחירה עובדת בשדה של עץ הדעת טוב ורע, של תיקון וקלקול. ומה שנותן לנו את הכוח, שגם העבודה הזאת של הבחירה בתוך עולמות הרע והעונש, או בתוך העולם הזה של השכר ועונש, אנחנו בעצם יכולים לחבר את זה בעבודה שלנו, אלא תכלית הנשגבת ביותר של רדלה. ולכן, כל תחילת התיקון והבירור של כל פרצוף, כשעולה במחשבה להוציאו מן הקלקול, להיכנס תחת סדר האיחוד והחיבור הראוי, הוא צריך להעיר בו, מבחינה זאת המקשר את אותם אל התכלית הזה. וזה עניין יני קטן מסוד הבית פרקין הנ"ל. ונקרא דדי בהמה, רצה לומר סוד שם בן, שהוא בעת שעדיין לא נתקנו, רק להיות מוכנים אל התיקון. עד אחר כך, בעת גידולם, יונקים מסוד הדי אדם, שהוא שם המורה על תיקונם בגלוי ממש. ונקרא עקביים, שהם הסוף של הרצון הנעלם הזה של רדלה, שהסוף קשור תמיד עם הראש. והיא ניקה זאת מן הבית פרקין או אחר העיבור. זה עוד שלב, הוא אומר שגם אחרי שלפני העיבור יש יניקה, ובערי מפורש שאחרי שהפרצופים עולים מהבריאה אל האצילות, הם נכנסים לעיבור, נולדים, צריכים לרדת בשעת הלידה ממקום הרחם, שוב אל הבריאה, לנק מדדי בהמה פעם שנייה, ואז לעלות לדדי אדם. וניקה זאת מן הבית פרקין הוא אחר העיבור, שתחילה היה הפרצוף נעלם על שם העליון שנתקן בו והיה תפל אליו. כשהוא צריך להיות נולד ולהיות גלוי לפי מדרגתו, הוא צריך להתקשר תחת סוף הרצון הזה, שלפי מה שהוא יהיה נקשר ברצון הזה. אני מסיים את הקטע. ולכן גם אבא ואמא, אחר העיבור שלהם, הוא צריכו לרד למטה. רצה לומר, לקבל אותו הערה המתפשט לנבראים עצמם לפי מדרגתם, בכדי שיהיו מוכנים לסדר האורות לפי הנבראים. כעניין המלך, אחרי שנכתר בכתר מלכותו, הולך וסובב בכל המדינה חוץ למקום משכן כבודו, כדי לידע סדר התנהגות המדינה וכל פרטיה. ואז,
הוצרכו להתקשר תחת סוף הרצון הזה, ואז עלו למקומם להיות נסדרים בסדרים שלהם, במקום שהוא מקומם, למעלה מן הטבור של עריך אנפין. אבא ואמא עולים למעלה ממקום הטבור. וכמו כן היה בזה רנפין אחר שהיה תחילה בבית אינימו ותפל אצלה, כשנסדרו מאורות שבו להיות בגלוי, לפי הסדרים הצריכים לו, הוא צריך לרד גם כן למדרגת הבריאה, ולהיות נכלל ונקשר תחת אותם השני דדים, פרקים תתאים דעתיק יומין, ואחר כך עולים ונסדרים במקומן מן הטבור ולמטה דעריך רנפין, ואבן מאוד. מה אומר לנו פה להבנתכם? רב אייזיק חובר, תלמיד הגר"א. אוקיי, אני אנסה להסביר. אני מקווה ששומעים אותי, כן? שהקליטה פה בסדר והכל נשמע. לא ברצף. לא ברצף? יש... אבגני, לא ברצף. טוב, אני מקווה שזה ייפתר. מה ש... רק שנייה אחת. אני מנסה רגע לפתור את הבעיה של הקליטה. טוב, אני מקווה שזה יותר טוב עכשיו. רב אייזיק חובר בעצם אומר כזה דבר, מה שאמרתי קודם בעל פה לאופיר. העניין הזה של הרגלי עתיק יומין הם בסוד, איך קורא לזה, הראש, בסוד, ונקרא הקוויים שהם הסוף של הרצון הנעלם הזה של רדלה, שהסוף קשור תמיד עם הראש. ובעצם גם כשאנחנו יורדים למטה, כן, גם כשאנחנו יורדים למטה אל עולם הבריאה, יש צורך באיזושהי הערה. הערה שאומרת לנו, גם שם, במקום החושך, יש לכם יניקה ממקום גבוה. אותם דדי בהמה, שנראו לנו נמוכים בתחילת השיעור, ומקום יניקת הקליפות, הם הופכים להיות מקור של אור. מקור שאומר לנו בעצם, גם בתוך הניסיונות, בתוך החושך, בתוך האפלה, יש הקרנה של אור שיכולה להפוך את הכל לטוב, על ידי שאנחנו מקשרים בעבודת הבחירה שלנו את עצמנו לבורא. וזה המושג הזה של היניקה שהיא נצרכת. ולא רק שהיא נצרכת כתהליך, אומר רב אייזיק חובר, כתהליך שבו אנחנו עולים אל עולם האצילות, אלא גם לאחר מכן, כשאנחנו כבר עולים לעולם האצילות ונולדים. פרצוף אבא ואמא למשל נולדו בעולם האצילות, למה הם צריכים לרדת עוד פעם לינק מדדי בהמה? זה נראה מה שהיה קשה לרב אייזיק חובר. זה דבר שכתוב בארי, לא למדנו אותו בתוך הדעת אלוקים, אבל מבואר שזה יניקה כפולה. אז מדוע הם צריכים לרדת שוב? הם כבר בעולם האצילי. התשובה היא כי הם צריכים להפוך את ההערה שהם קיבלו למשהו שאפשר להעניק אותו גם כן לאחרים. ואבא ואמא יורדים, כמו שאמר הרב אייזיק, עניין המלך, אחרי שנכתר בכתר מלכותו, כלומר אבא ואמא נולדו כבר, הם עלו לאותך עולם האצילות, מה הוא עושה אחר כך? הולך וסובב בכל המדינה, חוץ למקום משכן כבודו, כדי לדע סדר התנהגות המדינה וכל פרטיה. הוא הולך לקשר גם כן, איך כל המערכת צריכה להיבנות מאלה שתחתיו, ולכן זה ישפיע גם כן על זר אנפין, וישפיע על נוקבה. כולם, גם במקום החושך שלהם, יהיו מוארים אותם דדי בהמה. אצלנו בעולם של הבחירות, זה מקובל שהמלך מסתובב בכל המדינה לפני שהוא נבחר, אבל כנראה שהמצב האופטימלי הוא אחרת. אם אין הערות עד כאן, אז אולי ננסה להשוות את זה לדברים של רבי נחמן. רק אני חייב, רב גילי, להעיר הערה אחת. כן. מאוד מתכתב לי עם הפסקה המפורסמת של הרב קוק באורות התחייה י"ט, על זרע האדם וזרע הבהמה. או. מכיר את הפסקה הזאת? מה שכשמגיעים לארץ צריך להתחבר אנשי האדם עם אנשי הבהמה? שצריכים כן, להעיר להם? כאילו ש... כן, תקריא, אנחנו נשמח. כן, אני אקריא. אני אקריא פה שני משפטים בדילוגים, כי זה ארוך. כותב סדר הגאולה ותחיית האומה בארץ ישראל, צריך ללכת על פי סדר הנבואה של וזרעתי את בית ישראל ואת בית יהודה, זרע אדם וזרע בהמה. כותב שלמות הצורה מוכרחת להיברא. ולאורך כל הפסקה מדבר פה על האורגניות ועל
שצריכה להיווצר משני הדברים האלה. וזה מתחבר לי עם המשפט שהדגשת בפתחי שערים, ולא עכשיו בהסבר בעל פה לא דיברת עליו, אבל שהוא כותב שזה צריך להעיר בו מבחינה זאת המקשרת אותם אל התכלית. זאת אומרת שהצורך בירידה של דדי בהמה, אם הבנתי נכון, כדי שגם הקליפות של עולם הבריאה הן יהיו קשורות אל ההערה של הרדלה. כי אחרת הן יהיו באיזה מערכת שהיא לעצמה. אם אני מחבר את זה לדברים של הרב קוק, למרות שאני לא בטוח שלזה הוא מתכוון, זה אומר שאלמלא היה אנשים בתהליך של הגאולה, שהם זרע בהמה, אז גם אם מקומות הבהמיות של החיים יהיו איכשהו מסתדרות באיזושהי הופעה ניסית כזאת או אחרת, זה לא היה קשור למהלך של התיקון, זה לא היה חלק מהופעת הגאולה. הגאולה לא הייתה יורדת עד לשם, הגאולה הייתה עסוקה רק בפרצוף זה, לא הייתה עסוקה בכלל בפרצוף נוקבה בשם בן. הצורך בפיצול הזה הוא בשביל לקשור גם את כל זה לתוך המהלך השלם. נפלא. רגע, אני שואל כדי לחדד. קודם כל, הרב קוק מדבר שם לזיכרוני, שהזרע בהמה זה אנשים שהם בהמיים, כלומר שהם לא קשורים אל הקודש, או העניינים של עולם המעשה, וזרע האדם זה דברים שהם קשורים לנבואה ולקדושה, כן? אם אני זוכר נכון. עכשיו אני מנסה לבחון מה שאתה אומר, לטובת מי צריך את הקישור הזה? כלומר, זה ירידה של האדם אל אנשי הבהמה, אל הזרע בהמה, לטובתם? או שיש משהו מהחיבור הזה שהוא לטובת כל המערכת, גם לטובת אנשי האדם? כי שמעתי מבין שיפולי דבריך, שאתה רוצה להגיד שאילולי הדדי בהמה האלה, גם אם היינו מסתדרים עם הבהמיות שלנו, היא לא הייתה עולה, כלומר, הבני אדם היו נפסדים, מזה שהצד הבהמי שבהם לא היה כאילו מתחבר אל הקודש, לא היה עובר את התהליך הזה של ההעלאה. אני מבין אותך נכון? כן, הוא כותב פה כמה דברים שאומרים את הדבר הזה בפירוש, הוא אומר, אבל לא יוכל, אומר, כעת כבר הקיץ הקץ, ביה שלישית, אוכלה הטיפוס של זרע בהמה הולך ונוצר לעינינו, האמת שפה הוא מדבר יותר על הצורך של הזרע בהמה להתחבר עם הזרע האדם, אבל גם במשפט אחד הוא אומר שגם זרע האדם לא יוכל לבוא, איך המילים כאן? לזוהר גבורתו והוד קודשו אם הוא לא יתחבר עם זרע בהמה. אני ברשותך, אם זה בסדר, הייתי רוצה לקרוא את זה בפנים, אני חושב שזה מאוד מאוד יוסיף לנו. או שתשלח לנו, או שאני אנסה לצרף, אם אני אמצא את זה מהר, לתוך הקובץ שלי ונקרא את זה בפנים. נראה לי שזה מאוד מאוד מתחבר לתורה שלנו כרגע. בוא נראה אם אני מוצא את זה. זה אצלי מופיע כמשהו בסדר הגאולה ותחיית האומה. כן, בדיוק. בוא נראה אם אני מצליח לצרף, יהיה לנו סייעתא דשמיא. הנה. רוצה לקרוא? חבוד, חבוד. סדר הגאולה, ואני עכשיו פה במקור הזה ברב קוק שאופיר הביא לנו, בוא נקרא. ננסה לראות את החיבור הזה, אם זה מסביר לנו מה זה דדי בהמה. סדר הגאולה ותחיית האומה בארץ ישראל צריך ללכת על פי סדרי הנבואה של וזרעתי את בית ישראל ואת בית יהודה, זרע אדם וזרע בהמה. זרע אדם לחוד וזרע בהמה לחוד. שלמות הצורה מוכרחת להיברא. הנפשות הנוטות לבניין מעשי, ליישוב ארצי, לשאיפה מדינית, מוכרחות להתייצר בכל הגוונים החזקים הצריכים למידה זו. ואנשים בעלי הנפשות האציליות מחיי הרוח ומעדני הנשמה, המודיעים ומזריחים את אור השם העליון על האומה והעולם, גם הם יצאו אל הפועל בכל מילואיהם. דווקא טיפוסים מלאים משפיעים יפה אלו על אלו, ומתחברים יחד ליצירת גבייה לאומית אורגנית גדולה, שאור חיי נשמה קדושה כבירת כוח זורח עליה. כלומר, לקחת עד הקצה את כל היכולות, הן המעשיות של הזרע בהמה, שזה בסך הכל אנשים שהם בבניין מעשי של יישוב הארץ, שאיפות מדיניות, פוליטיקה, כן, כל הדברים שהם בעצם התשתית שעליה רוכב המימד של הרוח, וגם אנשי הרוח צריכים ללכת עד הסוף ולמלא את הכוחות שלהם בעולם הרוח, ואז להשתלב.
אם אני מבין שוב נכון. דווקא טיפוסים מלאים משפיעים יפה לו עלינו, מתחברים יחד ליצירת גבייה לאומית אורגנית גדולה, שאור חיי נשמה קדושה כבירת כוח זורח עליה. החיים האצילים העליוניים, כשהם מלאים בכל יפעת גבורתם, הינם ממסד עד התפחות שלהם נעלים מחיי ההמון. שעיקר מעיינו הוא תיקון המעמד הכלכלי. ואפילו החכם והסופר, ואפילו החכם והסופר שבו, סוף סוף המוני הוא, ארצי ומעשי, בכל מעיינו לחיי הזמן והעולם, והקפה הרוחנית עולמית לא תיווצר ברוחו. כן? אפילו ברנר, אם הייתי לוקח את זה לקריאה מחקרית כזאת, אפילו אנשים שהם סופרים ואנשי רוח, כשהם שייכים לעולם המעשי, הם לא החיים האצילים העליונים. החיים, כמו שאני מדגיש פה, החיים האצילים העליונים כשהם מלאים בכל יפעת גבורתם, הנה ממסד עד התפחות שלהם, עד קרקע האצילות, הם נעלים מחיי העם. נו, אז מה עושים? זה לא התכלית. הטיפוס השלם של גיבורי האצילות מאציל על גיבורי הגשמיות את הוד קודשם. על ידי קרני זוהר המופיעים מהם. הגלות לא הייתה יכולה להוציא אל הפועל טיפוסים שלמים. לא המון גיבור, כי אלו מכל עלי נידף מוכח ולהיות נרעד, ולא חכמים קדושים ברומוזם, כיוון שנסתלקה נבואה בשר רוח הקודש. גם שרידי הקדושה שנשארו בגלות צפונים ניצוצי גבורתם בקרבם פנימה, כגחלים עוממות. כעת כבר הקיץ הקץ. ביאה שלישית הוחלה. הטיפוס של זרע בהמה הולך ונוצר לעינינו, אבל הוא יוכל לבוא לשלמות גבורתו וקל וחומר לספוג רוח עדינותו הפנימית ומגמת חיבורו להעמיד גוי איתן, כי אם על ידי זרע אדם, שהם קרואים להיווצר על ידי גדולת עוז קודש, הנה אנוכי והילדים אשר נתן לי השם לאותות ולמופתים בישראל. אוקיי, וואו, איזה פסקה. קודם כל נשמע מכאן לכאורה אופיר שהוא כן מביא תועלת לאנשי האצילות. היא אומר אנשי האצילות מראש ועד תפחות, מהמסד עד התפחות, לא קשורים לאנשים המעשיים. והם צריכים להתחבר לאנשים המעשיים. ורק אז יהיה לנו טיפוס חדש. מצד שני, אני ככה קצת מתלבט, כי הוא אומר בגלות גם אנשי האצילות לכאורה לא היה לנו. טיפוסים שלמים הוא קורא לזה. צריך עיון מה הכוונה בפסקה פה, אבל אני בהחלט רואה פה שאת כל העניין הזה של ההקרנה של האור, כן? קורה פה משהו שכאילו יש איזה אור שבוקע, קרני זוהר, כן? אני מדגיש פה. מה זה הקרני זוהר? מה זה הוד קודשם? בבחינת המדרש אולי, שביקש לאחוז אותה בהוד יופיה, כך אומרים חזל על אלישה והשונמית. אולי זה משהו שקשור ליניקה. זה הקרנה והשפעה של הגיבורים, של הביאה השלישית. ולמה הוא מסיים, הנה אנוכי והילדים? למה אנוכי והילדים קשור לזרע אדם וזרע בהמה? האם הילדים הם בבחינת גם כן הנפשים, הילדים המעשיים שמורידים אותך, האיש האצילי, להנקה, הזנה, טיפול, טיפוח תמידי, שהיא מורידה אותך מהאצילות, אבל היא גופה האדם השלם שמתבקש פה? אני לא יודע, אבל זה... זה פסקה נפלאה, אני חושב שהיא מאוד מסבירה לנו את העניין של דדי בהמה. אני צריך לעיין בזה, אבל זה נראה לי פשט, שר כוח גדול. מה אתם אומרים על זה? שומעים אותי יותר טוב או שאני עדיין קטוע? יותר טוב. אז בואו נמשיך לרבי נחמן ונסיים בזה, אם אין הערות, או שאתם יכולים להעיר פה משהו. אני אמרתי, אני לא חושב שהוא יושב על המקור הקבלי הזה, הרב קוק, אבל הבאתי את זה כי זה הוסיף לי צבע לתמונה, ככה, זה המחשה למושגים. כן. זה יפה, זה באמת יפה. יש בה, אני שולח לך מראה מקומות, אופיר, לעיין בהם, בבעל התניה, בתורה אור, על פרשת משפטים, הוא מדבר על זרע אדם וזרע בהמה. זה מאוד חשוב שם, הוא אומר שההבדל בין בני זרע אדם לזרע בהמה, זה בדעת. הדעת זה הכוח שמוריד את האינטלקט, את החבד לתוך המידות.
הכוח הזה של הדעת הוא בעצם לחיות בכל רגע את המודעות של הקדוש ברוך הוא בכל נשימה ונשימה. לדעת את הנוכחות שלו כאילו זה בשר מבשרך. כמו שאתה יודע בידיעה בלתי אמצעית שאתה קיים ושיש לך נשמה, למרות שמבחינה גשמית אתה גוף, גוף חי וגוף מת זה אותו גוף, מה ההבדל? הידיעה הפנימית שאתה חי, שיש לך עצמיות. אותו דבר, האדם עם הדעת, דעת אלוקית, הוא מרגיש את האלוקות בבשר. ממש זה הדיבורים של בעל התניא, אני לא נותן לו אינטרפטציות, זה המילים. והדעת זה זרע אדם. זרע בהמה זה אנשים שהם לומדים תורה ויודעים את הכל, זה הרבה יותר מאנשים מעשיים. הם פשוט לא חווים את הנוכחות האלוקית כל הזמן, הם לא מרגישים את זה. ובמקום אחר בעל התניא מדבר, גם בתניא, כמדומני בפרק מ"ו, וגם עוד מקום בתורה, או אני צריך לחפש איפה זה, הוא מדבר על זה שואנוכי בהמות הייתי עמך. יש סגולה להיות בהמה. זה מקום שהוא הרבה יותר גבוה מהדעת הזאת. זה דרגה שלישית. זה לא המקום שבו אתה חווה את הנוכחות כביכול. אתה פשוט נמצא שם. וזה קורה בזמן של תפילה וזעקת פשוטה. אתה לא חווה את הנוכחות האלוקית בבחינת הדעת שמחלחלת בעצמות, כידיעה עצמית. אבל התמימות הזאת של הזעקה בלי דעת, כביכול משליחים את הדעת, היא מביאה אותך אמנם לרובד בהמי, שאין בו היכרות עצמית עם הבורא, אבל יחד עם זאת, היא גבוהה יותר, בהמות הייתי עמך, זה הבהמות בערי א', שהן יותר גבוהות מהצילות. ולכן אני אומר, כדאי לעיין במקורות שם, ולראות אם הרב קוק, כשהוא מדבר על זרע אדם וזרע בהמה, אני לא מכיר עוד מקור, צריך לחפש, אבל שבקבלה, מלבד בבעל התניא, שמפרש ככה את ההבדל בין בני אדם שהם זרע אדם, לבני אדם שהם זרע בהמה, ומבדיל ביניהם. עכשיו, אותו, למה אני אומר את כל זה? כי אותו בעל התניא, כשהוא מדבר על זה בתורה אור, הוא אומר שהבהמות הייתי עמך, זה בסוד דדי בהמה. המקום הגבוה והנשגב ביותר, זה אותם דדי בהמה שהם רגלי עתיק יומין, שהם נדמים לנו כמשהו נמוך, אבל בעצם יש להם את הכוח הגבוה. אז צריך כאילו לשבץ את הרב קוק, לראות איך זה משתבץ עם הבעל התניא הזה. טוב. אני רוצה לסיים את השיעור עם רבי נחמן, שיעור הבא נגמור את העניין של בינה שירדה לגרון, ונתחיל את בניין פרצופי אבא ואמא. עוד נחזור בחודשים הבאים לפנימיות של פרצוף הריחנפין. כל העניין של תיקוני דיקנה, והגלגלתה, והקרומה דאווירה, וכל הדברים האלה זה דברים שעוד נפגוש אותם בהמשך הספר. אנחנו כרגע רק מדברים על ההלבשות הבסיסיות. אומר רבי נחמן, מקור 10, דע שמיתות בהמות וחיות בלא זמנן, הוא על ידי שאינם בני אדם, אינם נזרים במצוות סוכה כראוי. היא סוכה בחינות אמא, דמסקחה על בני, אמא שמשוחחת כמו סוכה על בניה. בחינות אם או אם לבינה תקרא, קוראים את זה כאם לבינה, אמא היא הבינה. וזהו בחינות ההבדל שבין גדר אדם לגדר בהמה. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, ברכי נפשי את השם ואת תשכחי כל גמוליו. מה אנחנו צריכים לזכור? איזה חסד עשה השם? שעשה לדדים במקום בינה, לאישה. הדדים במקום הענקה, הרגש, הבינה, ליבה, ובה הלב, מבין, במקום הלב, במקום החזה. אבל הבהמה יונקת מדדי בהמה למטה. וזה הופרש שבין גדר אדם לבהמה. שאדם יונק מדדי אדם שהוא במקום בינה. בחינות אם לבינה תקרא, בחינת סוכה. אבל הבהמה יונקת מדדי בהמה שהם למטה. כלומר, להיות במצב גבוה זה לנוק, זה לנק את השפע שלך ואת המודעות שלך ממקום בינה. וזה להיות בן אדם, וזה להיות בתוך סוכה. ולהבדיל המקום הנמוך, פרדוקסלית, שאתה יונק מדדי בהמה, זה בחינת בית. הוא עוד מעט יגיד, בית זה נמוך יותר, זה חומרי יותר, זה גס ומגושם יותר מסוכה, כמו הערך והיחס של דדי אדם ודדי בהמה. ועל כן, כשפוגם במצוות סוכה, כשאדם פוגם במצוות סוכה, אזי נופל מבחינות דדי אדם שהם במקום בינה, בחינות סוכה, ואזי נופל לבחינת דדי בהמה, ויונק משם. נמצא שיונק משפע של בהמה. על כן יונק את חיותם, ועל ידי זה הם מתים, על ידי שנוטל מהם את השפעתם. ולפי הפגם שפגם בסוכה, כן הוא נפילתו, וכן נוטל את השפע של הבהמות, וכמו כן גורם מיטת הבהמות והחיות. וזהו בחינת ולמקנה הוא עשה סוכות, כי הסוכה הוא בשביל מקנה הוא, כנל.
לכן כתוב שיעקב אבינו עשה סוכות. כשהוא שמר על הסוכה, הוא בעצם מציל את החיות. כי כשהאדם, אני אסביר את מה שהוא אומר, כשהאדם יונק ממקום הבינה שמשחכת על בנין, בינה זה יסוד האימא, זה לחסות תחת צל כנפיו יתברך, לדעת שהבית המוצק שלנו והחומרי שלנו, הוא בעצם מסווה לעיניים. רבי נחמן כותב את זה בהמשך התורה, לא הבאתי את כולה. הוא במפורש מדבר על זה שמי שעוסק בבניין מתמסכן, ושהבניין מרחיק את האדם מהבורא. ולכן צריך להיות בתודעה של סוכה, לדעת שאנחנו בהרעיות, שהחיים הרעיים, שאנחנו שוחחים תחת הקדוש ברוך הוא, כמו האימא שלנו, שמניק אותנו, מזין אותנו בכל רגע ורגע. כשאדם נמצא בתודעה כזאת, אז הוא במקום האנושי, והבהמות יכולות לינק מהמקום החומרי, הדטרמיניסטי. אבל כשאדם בונה לעצמו בית במקום סוכה, אז הוא יורד להיות בהמה, הוא מתעסק בבהמיות ובחומריות. וכמה שהוא מגדיל את החומריות, גם הנפש שלו יורדת. ואז כביכול, כשהוא עסוק בחומריות, לבהמה אין מאיפה לינק את השפע. כי האדם לוקח לה את השפע מידדי הבהמה הנמוכים, ואז בגלל זה יש מיתת בהמות וחיות בלא זמנם. העניין הזה של המוות של החיות בלא זמנם, לדעתי ברבי נחמן, ואולי אני טועה, זה כפשוטו ממש. כלומר, רבי נחמן מתכוון להעיר פה על איזה רעיון סגולי, כמו שכתוב, כשהלבנה לוקה, אז שונאים של ישראל מתים ודברים מהסוג. זה דברים שהם הבינו שיש קשר סגולי בין אירועים של מצוות ובחירה חופשית לבין משהו שקורה בקוסמוס. אז אומר רבי נחמן, אתה יודע למה יש מגפה בבהמות כפשוטו? בגלל הסברים קבליים סמליים, שאני אסביר לך אותם. וזה נובע מזה שאדם נהיה חומרי. במקור 11 בשיחות הרן, ואני אסיים בזה, הוא ממש מדגיש את האלמנט הזה. תראו, שמעתי מאיש אחד מאנשיו, שפעם אחת דיבר רבנו זיכרונו לברכה אמו מעניין בגדים, ואמר לו שעל כל דבר צריכים להתפלל. היינו, אם בגדו קרוע וצריך לבגד, יתפלל השם יתברך שייתן לו בגד ללבוש. וכן בכל כיוצא בזה, דבר גדול ודבר קטן, על הכל ירגיל עצמו להתפלל תמיד השם יתברך על כל מה שיחסר לו, אף על פי שהעיקר להתפלל על העיקר. דיינו על עבודת השם יתברך, לזכות להתקרב אליו יתברך, אף על פי כן גם על זה צריכים להתפלל. ואמר, שמי שאינו מתנהג כך, אף על פי שהשם יתברך נותן לו בגדים ופרנסה והצטרכות חיותו, אבל כל חיותו הוא כמו בהמה. שגם כן השם יתברך נותן לה לחמה. כן הוא חיותו שנותן לו השם יתברך, כי מאחר שאינו ממשיך כל חיותו על ידי תפילה מהשם יתברך, על כן כל חיותו הוא כמו חיות בהמה ממש. כי אדם צריך להמשיך כל חיותו והצטרכותו מהשם יתברך על ידי תפילה ותחנונים דווקא. אז מה זה להיות בהמה? זה להיות אדם מאוד אינטלקטואל, וזה כמו שאומרים, B-A-M-A, כן? זה לא בהכרח מדובר פה על אדם שפל. מדובר על אדם שפשוט לא מזדקק, לפי רבי נחמן, לא מזדקק כל הזמן לתתה. הוא לא מבקש כל דבר, כפתור חדש, נעל חדשה. הוא לא חי בתודעה של בינה ליבה, של שהוא חוסה תחת הבינה והתבונה. מה זה התבונה? זה לא להיות רציונליסט. התבונה אצל רבי נחמן זה להיות דווקא מי שמרגיש שהוא כל החיים בתוך סוכה, בהרעיות. אין לו את ביתי ומבצרי, יש לו את העניין של החסות תחת הקדוש ברוך הוא, הוא מבקש כל דבר, ואז הוא כמו אדם, הוא יונק מדדי אדם במקום בינה, שעשה לדדים במקום בינה, והוא לא יונק מדדי בהמה שהם נמוכים, כולם יונקים משם שפע, הוא בדיוק כמו כולם, הוא לא מודע, הוא לא מודע לנוכחות האלוקית התמידית הזאת. אם נסכם, ראינו בשיעור הזה כמה וכמה פרשנויות למשמעות של דדי בהמה. ראינו את הדדי בהמה בשיעור הקודם כבר ברב קוק, זה בקשת העצמות האלוקית שהיא גורמת לפראיות ואלילות, שרוצים לעבוד את השם ללא האידיאלים האלוקיים, כלומר לעבוד את העצמות, את האין סוף, ולא ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא כפי שהוא מתגלה אלינו בתורה, במצוות, במה הוא רחום, הפתה רחום. הניסיון כאילו להגיע לדרגה גבוהה יותר מפילה אותך דווקא למקום נמוך יותר, לאחיזה בדדי בהמה, שיש בה מסוד העצמות האלוקית אבל היא נמוכה. היום ראינו את העניין של דדי בהמה ברבי זיקחובר כעניין של נעוץ סופן בתחילתן, כמו שהרדלה של עתיק יומין, הראש שלו לא מולבש, הוא ערום, הוא חשוף, גם הכפות רגליים, הסוף שלו גם הוא לא מולבש, והצורך לכך הוא לומר לנו שלא רק בעולמות העליונים והנשגבים, אלא גם בתוך העולם השפל, החשוך של השבירה, גם שם הכל מכוון לתכלית שאנחנו נעבוד את השם ונגיע בסוף אל הדבקות. אז ממילא כל השדה שאנחנו עובדים בו, טוב כרע, שכר כעונש,
אור וחושך כולו מוקרן על ידי אותה עצמות של דדי הבהמה. ואנחנו עוברים בה בשני שלבים, גם בשלב ראשון של עליית הבירורים אל העולם האצילי, וגם בשלב שני ללכת, ועם המודעות הזאת של העבודה צורך גבוה, להשפיע על זה לכל מי שתחתינו, להמשיך ולחבר את עולם החומר ואת עולם הרע אל עולם הקודש והטוב. ולכן יש את היניקה השנייה הזאת. ראינו את המהלך של רבי נחמן, שמחלק בין אדם לבין בהמה, כאשר דדי אדם, בהפוך על הפוך, זה דווקא התפיסה התלותית והילדותית בקדוש ברוך הוא, לחסות תחת כנפיו כמי שגר בסוכה, ולא כמי שגר בבית, כפי שאומר בהמשך התורה שלא צוטטה, שאז דווקא הוא, עם החומריות והרציונליות שלו, מקבל את השפע, אבל מקבל את השפע כמו בהמה. זה מה שרבי נחמן אמר, שאם אדם יונק את השפע של הבהמות, אז יש תמותה לבהמות. החיים האורגניים שבהם יש שלמות של הטבע והאדם, זה רק שאדם יודע את מקומו תחת החסות האלוקית של אמא דמסקחה על בנין בתודעת סוכה, והבהמות יודעות את מקומם בעולם החומר. אבל כשאין את הדבר הזה, אז העולמות כביכול מתחילים להתפרק, והתיקון איננו משתלב. אני רק אסיים ששכחתי לציין את הפירוש הנפלא של זרע אדם וזרע בהמה, שהרב אופיר הביא לנו מהרב קוק, שהאדם המעשי והמדיני והפוליטי, הוא גם אנשי הרוח שלו מבחינת זרע בהמה, ועליהם להתחבר לטובתם, ואולי גם לטובת אנשי הרוח, כדי לחבר את הביאה השלישית שלנו לארץ ישראל, לדבר שלם, לטיפוסים שלמים, שבהם על ידי היניקה מדדי בהמה, כפי שאנחנו רוצים להסביר, עולים להיות אדם שלם שיש בו גם יניקה מדדי אדם. ואני אקנח ואסיים בפרשנות של אחד מהפרשנים של הארי, אני לא זוכר כרגע מי זה, שהוא תמה מה זה דדי אדם ודדי בהמה, והוא אומר, זה לא צווי דינים, זה בעצם אותה יניקה גופה. איך אתה עושה את זה? זה בסוד פנימיות, דדי אדם. זה בסוד חיצוניות, דדי בהמה. והוא אומר גם, מבשרי חזה אלוקה, איפה ראינו שתינוק יונק מדדי בהמה? והוא עונה, שבעין החינמי, תינוק שהוא יונק בלי תודעה והיכרות עם אמא, אז הוא בבחינת בהמה, בבחינת שם בן. אז לכן אין לנו, אמנם הציור פה הוא נראה כמו משהו מאוד מיתולוגי של חלוקה נבדלת בין הרובד האצילי, דדי אדם, ורובד הנמוך של דדי בהמה, אבל בעומק זה פשוט תודעה שונה, שאנחנו צריכים להיכנס ממקום חיצוני למקום פנימי, מדדי בהמה לדדי אדם, מזרע בהמה לזרע אדם, מתודעה של בית לתודעה של סוכה. עד כאן, אנחנו נסיים את ההקלטה, אם מישהו רוצה עוד לשאול איזו שאלה, אפשר עכשיו שיעור, כרגע נגמר, ואנחנו נמשיך בעזרת השם בבינה דאריך אנפין ופרצופי אבא ואמא בשיעור הבא.